הפסוק השלישי הוא מהנביאים, השם עליהם יראה ויצא כברק חיצו, והשם אלוקים בשופר יתקע והלך בשערות תימן, השם צבקות יגן עליהם. מה פירוש הביטוי והלך בשערות תימן? מה נכנסה פה תימן לאירוע הזה? עשרות שנים, לא? תימן, טוב, יש רש"י מביא פה פירוש, יש מרבותינו שפטרו על אדום לעתיד לבוא. למה קשור תימן לאדום? בגלל שאליפז היה, תימן לומר צפור גאתם וכנז, היה לו בן בשם תימן. מה? אליפז גם נקרא אליפז, התימני בספר איוב. היה לו בן בשם תימן, לא יודע אם זה אותו אליפז הזה, או שאליפז יותר מאוחר, שגם נקרא תימני, אז זה הולך על אדום. אבל כיוון שאנחנו לומדים את התורה בכל יום בעיניך כחדשים, אז בשילי תשפ"ו, מה זה והלך בשערות תימן? מה פירוש? תימן, זה תימן, לא? מה? זאת אומרת שהמלחמה מול תימן, מה זה שערות תימן? זה גם ביטוי. לשער את אנשי תימן, אומר לנו רש"י. התרגום הוא כאילו שאומר, פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים וכו', אז הוא מסער חובי יוון, הוא משתמש בביטוי כמו שערה שלנו, הוא משתמש בביטוי הזה. אז לכאורה, אם צריך לפרט את זה בתשפ"ו, לפי מה שאנחנו רואים כרגע, זאת אומרת, אנחנו הגענו עכשיו שתימן זה כפשוטו, זה מדינה בשם תימן, שבכל העם קוראים לה תימן, זה מדינה בשם תימן, ויהיה מלחמה של הקדוש ברוך הוא, איזה מלחמה נפלאה על תימן. היה כבר מכת בכירים בתימן, אז כולם אמרו שלא הרגו את הרמטכ"ל ושר ההגנה, אבל מה תמים? אבל 15 שרים וראש הממשלה כן הרגו. נכון, את שר ההגנה והרמטכ"ל אומרים שלא הרגו, אני לא יודע אם ראו כבר תמונות שלהם שהם חיים, אבל 15 שרים וראש הממשלה כן הרגו. יש בתימן עוד הרבה עבודה כנראה לעשות, הם ממשיכים לראות עלינו, אבל נראה שהולך להיות פה איזו התגלות עוד יותר גדולה ממה שהיה, שזה יהיה ניכר שהקדוש ברוך הוא נלחם בתימן. עכשיו צריך לדעת, הפרק הזה, פרק ט' בזכריה, הוא מדבר מלא מלא על משיח. פסוקים שאנחנו מכירים, הם כתובים שם, קצת לפני, קצת אחרי. ממש פסוקים שדברים על משיח כפשוטו. למשל הפסוק, הנה מלכך יבוא לך צדיק ונושעו עני ורוכב על חמור. כן? גאולה קרובה לטבע. יש לנו מושלו מים עד ים ומנהר עד אפסי ארץ. כן, מים עד ים, מים סוף עד ים פלישתים, מדבר עד הנהר. שובו לביצרון אסירי התקווה, גם היום מגיד משנה השיב לך, מפרשים בזמן שזה כמו ביציאת מצרים, יהיה ניסים גדולים בגאולה. פסוקים שנאמרו בסביבת הפסוק הזה, שהשם אלוקים בשופר יתקע, הלך בשערות תימן. זאת אומרת, זה פסוקים שכנראה מדברים על ימינו אלה ממש, שחוץ ממה שכבר היה, הולכת והשם עליהם יראה ויצא כברק חיצו. כולם יגידו, וואו, זה מהשם, זה לא מבצע של חיל האוויר, הולך להיות שם משהו נפלא בשערות תימן, וגם השם צבקות יגן עליהם. זאת אומרת, יגן עלינו, זה כנראה שצריך איזו הגנה מכל מיני איומים מעניינים, שנצטרך הגנה שהשם צבקות יגן עלינו. אנחנו גם לא מתנגדים לפירוש של רש"י כמובן, שפטרו על אדום לעתיד לבוא, אלו ואלה דברי אלוקים חיים, גם תימן כפשוטו, גם כל מיני צאצאים של עשיו למיניהם, כל מיני אירופאים למיניהם, ועוד כל מיני, אולי, אנחנו לא יודעים בדיוק מי זה כל האדומים האלה, אבל זה פסוקים מדהימים מבחינתי, שזה גם על עיקרי האמונה, לפי רס"ג, על תחיית המתים ועל קיבוץ גלויות, דברים שהם מהותיים בגאולה, וגם המלחמה מול תימן, שעל זה הוא לא כתב, ובתשפ"ה, תשפ"ו, אולי בתשפ"ה, הולך להיות דברים נפלאים, ולהשתדל לקרוא את הכל כפשוטו כאן ועכשיו, בתור דברים של ימינו, ולא רק בתור דברים פסוקים, שזה נבואות שזכריה מדבר על משיח. ממש, כל הפרק הזה הוא מדבר על משיח, שנים לא היה מלחמה בתימן, שמואל. מה? לא הבנתי מה זה תימן, אבל טוב, תימן, אולי זה עומד, תימן. תימן עכשיו זה הכי כפשוטו. גם מה שהיה שם זה כבר משהו מאוד מרשים, בפרט שלא ידעו להתכונן על תימן, והיה הרבה שיעורי בית לעשות תוך זמן קצר. זה פלא שהצליחו לעשות
כל כך מהר כזאת עבודה נפלאה, אבל זה עוד לא, אנחנו מחכים לעוד משהו שיהיה ברור, שהנבואה כפשוטו זה יהיה ברור שזה השם עליהם ייראה. מה? שזה נראה, תראה, ראש שנה זה הם שממליכים את השם. אז מה רוצים? שהוא ימלוך בעולם וכולם יגידו, זהו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. הנה, רואים. אז ראינו את המסלול של להכיר את השם מתוך המדע, ראינו את המסלול של להכיר את השם לפי המלחמות שקורות עכשיו, שזה גם כן הופעות אלוקיות, ואני אגיד מה דעתי, למרות שזה לא שיעור מה זה, אם הוא כל כך מסתירים מי בדיוק נהרג שם בקטר ומי לא, אז יש להם סיבה טובה להסתיר. הם לא רוצים שאנחנו נחגוג. הרשעים האלה לא רוצים שאנחנו נחגוג, זו הסיבה שהם מסתירים. יכול להיות שלא חיסלו את כולם, אבל עשו שם גם כן עבודה יפה, והעיקר רואים שהקדוש ברוך הוא נותן עוז שלא היה פעם למחליטים. ידעו שכל העולם יגנה את זה מקיר לקיר, ידעו את זה, ואמרו לא, אנחנו עושים מה שצריך, אינם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, כמו הפירוש שנתן לזה המייסד והעורך הראשון של המדינה, שלא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים, וזה מסר לכל אויבינו, מסר שגם עצם שהם צריכים לפחד ולהתחבות, אבל זה גם זה מסר שהשם נותן רוח גבורה למחליטים שלא היה להם בעבר. ממש, אתה רואה שהלב של המנהיגים הוא בידי הקרוב, והוא מטה אותו כרצונו. זה לא היה פעם. בוא נזכר שפחדו להוריד אוהל אחד שבנה חיזבאללה בשטחנו. זה היה המצב כבר אחרי פרוץ המלחמה, והנה הגיעו למצב כזה שהם צפצפים על כל המיליארדים של הקטרים והכל זה, אז רואים שהשם נותן רוח גבורה, כתוב על שמשון ותחל רוח השם לפעמו, זה לא על שמשון, זה לא הכוונה שהוא נהיה נביא, זה הכוונה לרוח גבורה, גם הגבורה נקראת רוח השם. אז רואים שהשם יתברך נותן רוח גבורה למנהיגים, וידע שהם יעשו דברים עוד יותר מפתיעים שאנחנו עוד לא חולמים עליהם, כדי לעשות באמת מה שצריך עם ישראל לעשות לאויבים שלו, והניצחון על אויבינו זה קידוש השם גדול ועצום, כי כבודו של הקדוש ברוך הוא מתגלה על ידינו, בעזרת השם יהיה דברים נפלאים עוד לפני ראש השנה, שנה טובה ומתוקה לכולם, גאולה בכלל ובפרט, ישועות לכולם, שבת שלום.